שלום לכולם, אהלן חברים. היום אנחנו יום חמישי, התחלנו עבודה פה בשואם, מרכיבים VRF של סמסונג. ביום הראשון אנחנו עושים הכנות, היחידות יגיעו לנו מאוחר יותר. מה שאפשר לראות פה זה הסקיצה הראשונית של מה שהולך להיות. קודם כל סימנו את הקרניזים, גם שיהיה לה הסגבס וגם שנדע פחות או יותר מה הולך פה ואיך למקם את המטעמים וגם את הבנדים. ככה זה נראה, פה הולך לבוא לנו הבקר, תרמוסטט מה שנקרא. פה הוא הולך לבוא, איפה שמסומן. הולך להיות לנו פה קרניז עומק סטנדרט, שדרכו יוצא המיזוג מהיחידה פה. יש פה יחידה, דקטס, יחידה מתועלת 30,700 BTU. הולך לבוא פה, מפזר אוויר, 3 סלוט, 2 פסים, 4 מטר. אתם רואים, זה הקצוות שלו, ימין ושמאל, שם איפה שאתם רואים את החץ. ככה הולך לבוא, זאת העבודת ניקוס שעשינו. PVC 25 בהדבקה, צנרות, הכל מוכן, הולך לבוא פה להתחבר, הולכים לבוא פה חיבורים, הכל פה יהיה פה פתחי גישה, 54 על 54, פתחי שירות שהם גם אוויר חוזר, שיהיה פה אוויר חוזר וגם גישה פה לכל הפלנום של הגבס, שקעים וקופסת חיבורים לתקשורת, ככה המאיידים הולכים. שימו לב איזה חציבה עשינו פה בשביל להרוויח את הגובה, שהלקוח לא יצטרך לעשות פה קרניז הנמכה, שיהיה לו יפה. שימו לב מה הולך פה בשער האמבטיה. אם היינו עושים פה קרניז בגובה כזה הנמכה עד לפה למטה, זה היה נראה ממש לא יפה ומומבסטי. במקום זה הכנסנו פה את הצינור בקיר, חציבה ובטון. ככה זה נראה, פה מתחבר להכנה של הקבלה. היה פה את הצנרת, הכנת מיזוג למסתור כביסה, הרחנו אותה בפנים הבית, ככה זה נראה כרגע פה בחוץ, את הכל ככה בשלבים ראשוניים. ככה נראה פה תחילת העבודה שלנו, שימו לב, ככה זה נראה בפנים, בממ"ד, קילוח, כן, כדי לא לפתוח פה את הפלנץ' ולהעביר את הצנרת דרכו זה אסור. זה פותח ג'ורה מאוד רצינית בממ"ד, ולא רק שזה פוגע רק באיתום נגד כימי, זה גם פוגע במקרה חס וחלילה של רקטות, שזה דבר שהוא יותר סביר שיהיה. אתה פותח פתח מאוד מאוד גדול בממ"ד, בהשוואה נגיד לקידוח שאנחנו עושים, שהוא גם פור הרבה יותר קטן, וגם אנחנו אוטמים אותו אחר כך עם שפכטל, ככה שמבחינה כימית אולי אין לזה תקן, אבל זה אוטם את הממ"ד בצורה טובה. וזהו חברים, אז זה השלב הראשון ככה של העבודה. נעדכן! אהלן חברים, בוקר טוב לכולם. אנחנו פה בהמשך העבודה פה בשואם של ה-VRF סמסונג. הנה המנוע שלנו M60. אנחנו פה עכשיו עושים את ההלחמה לחנוכיה, את העניקה, ורכבנו את המזגנים העליים. הנה עכשיו יעקב מלחים פה את החנוכיה, ככה נראה. תליקו, איך הולך לך? לאט לאט, כן. מתקדם. כן, שוקרן עליכום. תראו פה, יש לנו פה את הבסט, אתם רואים? אתם רואים את הבועה שמרחפת? זה אומר שזורם לנו חנקן בלחץ נמוך. שימו לב, הנה, ככה אני אשחק עם זה. תראה, עכשיו אני מעלה, עכשיו אני מוריד. כן? ככה, זה אמור להיות פחות או יותר באמצע. כדי שזה לא יתבזבז לנו המון, המון חנקן. הנה זה עובר פה דרך אחד הצינורות ונכנס לחנוכיה. כן, עכשיו יעקב בעצם יעקב מלחין כל החנוכיה של העניקה. צריך לעשות את זה בסבלנות, בדקדקנות. אין דבר כזה, אין דבר כזה שיהיה לו דליפה מאחד הלחמות. צריך לעבור, מצידי שיעבור מיליון פעם הלחמות, צריכות להיות טובות.
פעם אחת עושים עבודה ולא מתחילים לרדוף אחרי הדליפות. כן, אין מצב של דליפות. אם עשית דליפה, כל העבודה שלך לא שווה. כן. לא שווה כל העבודה. תפסת מרובה, לא תפסת. מה אתה? בוא נע, יש לך משהו יותר זקן מזה? אבא שלך עוד לא זקן, אבל... כן, כן. חסדי השם, בחור ציק, יאללה. אליקו, בהצלחה. להתראות. אהלן חברים, שלום לכולם. אנחנו פה בשוהם סיום התקנה, VRF Samsung, מנוע 52900. טוב, קצת הסבר פה מה שהולך. אז יש לנו פה מה שאתם רואים, תריס 4 מטר סלוט עם 4 יציאות. זה הבקר שלנו. רואים? זה היחידה, כרגע היא בפן אוטומטי. יחידה סופר שקטה. סופר שקטה, אני לא יודע אם אפשר לתפוס בסרטון את השקט שלה, זה הפן הכי גבוה. כן, עכשיו אם אני אעשה לה את הפן הכי נמוך, שזה ככה. רע של יחידה מתועלת, זה מדהים, מדהים. טוב. ככה, זה הקו ניקוז, אתם רואים, תשימו לב, זה הסימונים של הגבס, אנחנו מסמנים את הגבס לאיש הגבס, שהכל יהיה לו ברור, שלא יהיו טעויות. מגיע, עושה עבודה בדיוק לפי התכנון, תשימו לב, תריסים, מסמנים לו בדיוק, אבי חוזר, הולך לשבת לנו פה, תריס 54-54, ופה, אתם רואים בין ה-X'ים, פה X, שם X, אתם רואים? גם פה הולך לנו פה לבוא אבי חוזר, יהיה פה גישה להשקעים, תקעים, תפסת ביקורת, יש לנו פילטרים שצריך לנקות מאחורה, יהיה גישה גם מהצד הזה, גם מהצד הזה, חיבורים למיניהם, יהיה אפשר פה בגבס להשתמש בו כמקום מחסון, להשתמש בו כבוידם למשל, ככה נראית החנוכיה, חוסה, מפולסת, הכל יופי טופי, יחידות עליות. זה דוגמה ליחידה עילית פה בממד, יחידה 1 כוח סוס, 9600, עילי בורקאי. עשינו קידוח, צבנו, טייחנו, ככה זה נראה. פה קו ראשי, אתם רואים פה הולך לחנוכיה מתחבר, מפה. יש לנו פה חציבה שעשינו בניקוז, שימו לב לשיפוע, הכל מטויח כבר, מוכן לאיש הגבס, רק מגיע לעשות פיניש. זה המנוע שלנו בחוץ, 52900. הלאה חברים, סיום התקנת סמסונג VRF. יחידה מתועלת 3700. בקר. אוויר חוזר, 54-54 משתי הצדדים, גישה למזגן, לשירות. מנוע בתפוקה 52900 BTU. יחידות עליות בחדרים, שקטות, חסכוניות. יחידה בממד, 9600. חדר הורים, 12-300. ככה זה נראה. קרניס, מפה יצאה הכנה של המיזוג. הרחנו אותה, העברנו אותה פנימה. קרניס, עשינו פה חציבה לכל האורך. לשיפוע לניקוז, שימו לב. פיניש, לא רואים כלום. ככה נראה. עברנו פה את הניקוז ככה, ככה, ועד לפה עשינו פה ניקוז להכנה של הקבלן, ככה זה נראה, מנוע בחוץ. זה הכל חברים, זאת הייתה התקנה שלנו פה, VRF Samsung בסביוני שוהם, להתראות בסרטון הבא.